היי כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. סרטון חדש קיצי ומגניב יוצא לו לדרך, והיום אני הולכת להראות לכם איך מכינים אצבעות קוקילידה. תחתית של עוגיית שוקו צ'יפס רכה ומדהימה, מעליה גלידת שוקולד עשירה, וכל זה בציפוי שוקולד בלונדי קרנצ'י. נראה לי ששכנעתי גם אתכם וגם את עצמי ללכת להחריב. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 200 גרם חמאה רכה, חצי כוס סוכר לבן, 3/4 כוס סוכר חום, חצי כפית מחית וניל, ונערבל לתערובת קרמית. נוסיף ביצה ונמשיך בערבול עד לתערובת בהירה כזאת. נגרד את הדפנות ואת כל החמאה שהצטברה למטה, נוסיף שתי כוסות קמח מנופה וכפית סודה לשתייה. נמשיך לערבל ממש ממש מעט, רק עד לאיחוד. נוסיף חצי כפית מלח, חצי כוס שוקולד מריר או חלב, וחצי כוס שוקולד בלונדי. נערבל ממש מעט, וזהו, זה מוכן. שימו לב שהבצק קרמי, וזה ממש ממש בסדר. נעביר מחצית מהבצק לתבנית 2020, מהחצי השני של הבצק יצאו לי 10 עוגיות שוקו צ'יפס גדולות. נשטח בתבנית ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כרבע שעה. לגלידת שוקולד נמיס במיקרו 50 גרם שוקולד מריר ו-50 מיל שמנת מתוקה ונערבב עד לאיחוד. אפשר להחליף את המריר בשוקולד חלב. בקערת המיקסר נקציף 250 מיל שמנת מתוקה למרקם יוגורט, ולאחר מכן נוסיף 3 כפות גדושות של חלב מרוכז. לאחר מכן נוסיף את תערובת השוקולד ונמשיך לערבל רק עד לאיחוד. נקפל בעדינות גם את השאריות מהדפנות ונשפוך את הגלידה שלנו מעל העוגיה שהתקררה. ניישר היטב עם המרית ונכניס למקפיא לפחות ל-5 שעות. לאחר 5 שעות נחלץ בעזרת ברנר או מגבת עם מים חמים בצורה כזו ונחתוך לאצבעות. זה נחתך ממש בקלות וזה נראה ממש טעים ברמה שבא לי לאכול את זה עכשיו. אם זה נמס אפשר שוב להכניס למקפיא להתייצבות. נטבול את אצבעות הקוקילידה שלנו בשוקולד בלונדי מומס, אני השתמשתי בשוקולד גולד, הוספתי 20 גרם חמת קקאו מומסת, אפשר גם שתי כפות שמן, יש שתי שיטות לטבילה, אחד עם מזלג ואחד כמו שהראיתי לכם מקודם עם הקיסם, ונניח על נייר אפייה, זה מתקשה ממש מהר. אפשר לקשט מעל, כמו שאני עשיתי, שוקולד מריר או חלב מומסים במיקרו בתוך שקית זילוף עם חור קטנטן. וזהו חברים, קבלו את הדבר המושלם הזה. וטאדאם! אצבעות קוקילידה עם קרן של שוקולד. בקיצור חבר'ה, זה פשוט מוש מושלם. וואי וואי וואי, שמאלה, זה מה שיש לי להגיד. אז חברים, לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכוני קיץ הייתם רוצים לראות כאן בערוץ, ונעבור למבחן הטעימה. מוכנים לזה? וואו. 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 הקרנצ'יות של השוקולד. העוגיה נשארת רכה אפילו במקפיא. הגלידה מרעננת. בקיצור, מתכון מטורף. לכו להכין.